ואחריו אדריכל נוף רב אייזנברג, שהוא גם אדריכל נוף, גם גר בחיפה בהדר, וייתן את התייחסותו להיבטים של מרחב ציבורי בתוכנית המתאר. אני תושב חדש בחיפה, אני רק 4 שנים בחיפה, והגעתי לחיפה מתל אביב, אז הפרספקטיבה שלי היא אחרת, בניגוד אליכם שגדלתם ואתם גרים בחיפה, אני חדש ואתם יודעים, אורח לרגע רואה כל פגע, ואני רואה המון פגעים, אבל אני מאוד אוהב את העיר הזאת, ואני גיליתי במקום מופלא. עכשיו אני גם שמעתי את איציק מציג את התוכנית בפגישה שהייתה בחיפה לציבור, ואני חושב כאילו אני כל כך שומע את כאב המתכנן, כן, הכאב של לראות מה יכול היה להיות ולהבין כמה לעשות תוכנית זה בעצם מסכת של פשרות בלתי אפשריות. כמעט כל מי שיושב כאן בחדר בטח מודע לכאב הזה. עכשיו אני כאן לא, מאחר שאני לא חבר בצוות, אני ארשה לעצמי להגיד כמה דברים שאני אסתכן גם כמוך, וזה שלא יודע מה בדיוק יכול עשוי לקרות לי, אבל אני אסתכן בזה שבתור מישהו בדרך כלל מתכנן נוף ומסתכל רק על ההיבט הזה של הנוף, אני אדבר על דברים שאולי אני לא מבין בהם. תוכנית עיר זה לא דבר שאני אי פעם ערכתי, אני הייתי בסך הכל יעצתי לתוכנית מתאר אחת של ערד, ובכל זאת הסתכלנו כשהתוכנית הופקדה, אנחנו ניסינו להבין את ההיבט הנופי שלה. מה נעשה כאן מבחינה נופית, ומה אני יכול להבין, מה אני יכול ללמוד מזה על יתר התוכנית. אז אני אנסה ככה ללכת דרך התהליך שאני עברתי. אז קודם כל אנחנו רואים פה את הנספח הנופי של התוכנית. אנחנו רואים פה את לא. אנחנו... פשוט ככה? כן. אנחנו רואים פה את הנספח הנופי של התוכנית, ואנחנו ישר רואים שהתוכנית מאוד מאוד ירוקה, ויש לה כל מיני כתמים ירוקים גדולים מעניינים, כן? יש לה כתם מאוד ירוק אחד בתוך הים, אתם רואים? שזה מאוד בולט לעין, אבל הוא לא נגיש לי כתושב. יש לה כתם... כן, כן, בסדר, אבל אתה יודע, אני לא צוללן, אני לא מגיע לשם לעתים קרובות. יש פה כתם ירוק יפה גדול במרכז המרקם של הדר, שהוא בעצם הגנים הבהיים, הוא גם לא נגיש לי כתושב. יש כתם מאוד גדול שם, ליד הקישון, שהוא בעצם פארק מטרופוליני שהוא בלב מתחם תעשייתי, כבד, ליד בזן וכל מיני דברים. אני לא הולך לשם. מה נשאר? נשאר לי כל הוודיות הנפלאים האלה שבאמת ממלאים את המרחב. אני רוצה גם שתשימו לב לטקסטורה של התוכנית, כאילו למגוון של סוגי האפיונים שיש בה, ורק לצורך השוואה אני לרגע מעלה תוכנית שנעשה לתל אביב, היא שלד, טיפולוגיה של מרכיבי המערכת הנופית, שלד שהוא נעשה עבור תוכנית המתאר של תל אביב, ותראו את העושר והמגוון של סוגי האפיונים של השטחים הפתוחים. אני לא נכנס כרגע למה בדיוק יש שם. העושר הוא לא גדול, העושר הוא שזה נראה די מצומצם מבחינה מתארית. איציק הראה קודם אנימציה יפה שראינו את כל הצירים האלה של הבדיות שיורדים ומגיעים לים, אבל לצערי היום הכל נתקל ברכבת, ואחרי החשמול שלה עוד יותר נתקל ברכבת. יש מעט מאוד מעברים שבאמת מאפשרים לרדת לים ולחצות מהבדיות. אנחנו לקחנו את התוכנית הזאת וניסינו לחלק אותה לפי החלוקות של הנספח עצמו, לראות מה שייך למה. ואני לא אביא כאן מספרים, זה לא העניין, למרות שניתחנו את זה גם כמותית, וראינו שיש בעיה, אבל אפשר לראות למשל את השטחים החומים, הגנים השכונתיים, תראו כמה מעט יש ואיך הם פזורים בעיר. והתוכנית לא נכנסה, עם גנים רובעים גם יש די מעט, רובם פה על הכרמל, זה הירוק הבהיר, ויש לנו הרבה גנים, הרבה מאוד שטח פתוח, ירוק כהה, בהדר, בשכונות הצפופות והוותיקות של העיר ובעיר התחתית כמעט שאין כלום.
מה שאנחנו עשינו, אנחנו ניסינו ללמוד את אחד הוודיות האלה, לנתח אותו קצת יותר לעומק ולהבין מה קורה שם, כדי לראות מה הבשורה של התוכנית. לקחנו את ואדי לוטם, כי זה פשוט הוואדי היחידי שאני מכיר בחיפה, ושהלכתי אותו כמה פעמים, אבל לפני זה עשינו ניתוח GIS של השיפועים של ההר, כי לשיפועים יש משמעות מאוד גדולה לגבי מה אפשר להשתמש. וזו תוכנית שיפועים של הוודיות. לא של הוודיות, של הכל, אבל רק לקחנו את תוכנית השיפועים על מקומות שסוגלו בתוכנית המתאר כשטחים פתוחים. ומה שאנחנו רואים זה שבאמת יש אזור מתאים מאוד לפיתוח של פארקים לאורך החופים, למטה בפארק הקישון וכו', אבל כל מה שקרוב למקום שאנשים גרים בו הוא מאוד מאוד תלול. אנחנו יודעים את זה, זה לא חדש. התלול האדום הוא ממדרונות בכלל מעל 30%, שבכלל כמעט אי אפשר לעשות בהם כלום, חוץ מאשר בקושי רב לעשות שבילים. והאזורים שבין 10-30% הם ברובם נמצאים בתחתית הוודיות. גם כן מקומות שהם... רם, אתה יותר חזק מהמיקרופון. סליחה, רגע, אני חושב שאתה יכול לדבר בכלל בלעדיו. ככה, בלי המיקרופון יותר טוב? לא, פשוט לא להחזיק אותו קרוב. ככה זה טוב? אוקיי, סליחה. אני פשוט לא יודע אם... אוקיי. אז זה המבט הכללי של העיר. בואו נסתכל רגע על נחל לוטם מקרוב ונראה מה התוכנית אומרת לנו עליו. אז זה הנחל. אתם רואים את השכונות שסובבות אותו, וכבר בטאצה אפשר לראות את העומק שלו ביחס לשכונות. וזה קו ההשקה שהתוכנית מראה, שמבחינתי כשראיתי את התוכנית פעם ראשונה אמרתי, זאת הבשורה העיקרית של התוכנית מבחינה נופית. קו ההשקה, התוכנית מספרת לנו שבעצם יש קו השקה של כל הוודיות, שהוא הולך בגב של השכונות ומייצר ממשק נפלא של קשר עם השטחים הפתוחים כמעט מכל מקום בעיר במרחק הליכה, גם אם זה קשר לא בדיוק של כניסה לתוך הוואדי, אלא רק הליכה לאורך קו ההשקה שלו עם השכונה, זה עדיין רעיון מאוד מאוד יפה ומלהיב. בדקנו, דבר ראשון, את נקודות הכניסה אל אותו קו ההשקה, כי כמובן ברבים מקומות אי אפשר להיכנס. קו ההשקה זה סך הכל אורכו על ואדי לוטם 17.2 קילומטר. ויש די הרבה נקודות השקה. מה שעשינו, שלקחנו את הטווחים שמוגדרים בדרך כלל כטווחים בתוכניות מתאר, כטווחי נגישות, 250 מטר לשצ"פ שכונתי ו-400 מטר לשצ"פ רובעי, ובדקנו מהכניסות האלה למה אפשר להגיע. אתם יכולים לראות במרכז את הרדיוסים היותר קטנים באמצע, זה ה-250 מטר, ואפשר לראות שזה לא מכסה את כל קו ההשקה, אבל הרדיוס של 400 מטר שמתייחס כשצ"פ רובעי מכסה כמעט את מלוא קו ההשקה. הוספנו לזה בדיקה של בעלויות, וראינו שחלק גדול מקו ההשקה, לא חלק גדול, אבל חלק לא קטן ממנו, הוא בכלל בבעלות פרטית. זאת אומרת שאנחנו, גם אם נרצה, הסיכוי שניתן יהיה לפתח שם איזושהי מערכת של רציפה של תנועה היא לא אפשרית. היא כנראה לא תקרה. וברגע שקו ההשקה הזה הופך להיות משהו לא רציף, הוא בעצם מאבד את המשמעות שלו. זאת אומרת, לפתח מקטעי שבילים שלא מובילים לשום מקום, זה לא משהו שהוא לדעתי ברמה עירונית. בסופו של דבר הוספנו את הפרמטר של השיפועים, וראינו שכל מה שנותר מקו ההשקה, אתם רואים, זה הירוקים הקטנים האלה, כל מה שמתחת ל10% שיפוע, זה מה שמתחת ל10% שיפוע. זאת אומרת, קו ההשקה הזה נראה לי על פניו כרעיון יפה, אבל אני לא חושב שהוא באמת ניתן יהיה ליישם. זה סוף המצגת שלי, ועכשיו אני רוצה לשאול שאלה. את ציבור המתכננים שנמצא כאן, בעצם מה זאת עיר? מה זאת עיר ומה בעצם אנחנו עושים כשאנחנו מתכננים? זה מיקרופון. סליחה. עכשיו אני אעשה מיקרופון. עכשיו אני לא צריך להסתכל.
מה זאת עיר ומה בעצם אנחנו עושים כשאנחנו מתכננים עיר? מה אנחנו עושים כשאנחנו עושים תוכנית מתאר? מה זה הדבר הזה? אמר קודמי, ואני מסכים איתו ב100%, שעיר זה התושבים שלה. יותר מכל דבר אחר, עיר היא גם כל מיני הזדמנויות כלכליות וכל מיני פרמטרים אחרים שאנחנו יודעים לדבר עליהם בשפת התכנון, ויש מילה שאנחנו משתמשים בה הרבה, אנחנו מדברים על אוכלוסייה. יש משהו במילה הזאת שמפריע לי, זה להזין הזרה כזאת, שאנחנו נזזים מאחור ואנחנו מסתכלים על תושבי העיר כעל אוכלוסיות. אני חושב שהשאלה היא מי הם התושבים של העיר ומה אנחנו יודעים לתת להם, והאם הפנים של התכנון הם פנים לתושבים או הם פנים לכל מיני פרמטרים אחרים. לי יש הרגשה שהתוכנית פה, כשאני מסתכל על זה, היא לא עם הפנים לתושבים. וזה לא מתוך איזושהי כוונה רעה או חוסר הבנה, זה ברור לי שיש כאן הבנה מאוד מעמיקה של מה יש פה. זה תמיד מכוונות טובות. זה תמיד מכוונות טובות. הבעיה היא לא הכוונות, הבעיה היא עולם המושגים שלנו. אני שאלתי את איציק בכנס שהיה בחיפה, מה ההישג העיקרי של התוכנית, אתה זוכר? איציק. יש לי בעיה, אני זוכר הכל. ההישג העיקרי שאיציק ציין שהתוכנית הזאת מגיעה אליה אחרי שלמדנו והבנו את כל הפשרות שנעשו. ההישג העיקרי שלה זה שפשוט היא תוכנית שאפשר לממש אותה ויכולה לקרות. זה ההישג העיקרי שלה, היא יכולה לתת את הכוח לרשות המקומית לפעול, וזה ההישג של אותה תוכנית. ואני שואל שאלה, האם זה באמת הישג או שאולי זה דווקא אולי זה לא מה שאנחנו רוצים. זאת אומרת, האם לתת לרשות המקומית, כי מה שהתוכנית הזאת בעצם עושה, היא מאפשרת לרשות להמשיך לפעול כפי שהיא פעלה עד עכשיו, בגושפנקה של הממשלה. זה בסדר, עד עכשיו היא לא פעלה. עד עכשיו היא לא פעלה, לא, זה לא מדויק שהיא לא פעלה, כי היא פועלת בצורה די משונה, היא מוציאה את העסקים אל מחוץ לעיר, היא הולכת מעבירה את כל המער בעצם למטה, שאיציק גם תומך בזה, ובונה מגדלים לאורך שפת הים ומשאירה את הרכבת, ועושה כל מיני דברים שמשאירים את העיר באיזשהו קיפאון, ועכשיו התוכנית הזאת בעצם נותנת לזה גיבוי. אני לא יודע מה לומר, כי אני לא מרגיש שיש לי את הכלים לבקר באופן מקצועי לעומק את התוכנית הזאת. אני מרגיש מרומה, ואני מודאג שהתוכנית הזאת לא תביא טוב לחיפה, היא לא מביאה מספיק חזון מרחיק לכת, והיא לא עושה את מה שלפי דעתי תוכנית מתאר צריכה לעשות, שהיא לא רק ללכת בין הטיפות ולהצליח להגיע להסכמות, שזה דבר נורא חשוב. אנחנו כמתכננים חייבים לדעת ללכת ולהגיע להסכמות עם כל הגורמים, אבל האם זה מספיק? האם תוכנית המתאר צריכה גם להביא איזשהו חזון של איך העיר הזו יכולה להתחדש עבור התושבים שלה? אני לא מרגיש שלפחות מההיבט הנפי זה קורה, וגם כשהסתכלתי על היבטים אחרים, אז התעוררו בי הרבה שאלות, כמו למשל חזון לתחבורה הציבורית, איך היא בדיוק עובדת, איך הנגישות במרחב הזאת עובדת, למה, זה שהנמל מוחרג מהתוכנית זה מאוד מאוד מדאיג. אני חושב שזה אומר שקורים שם דברים שאין לנו שום שליטה עליהם. והחזון להתחדשות של השכונות הוותיקות, קודמי אמר שצריך התחדשות הרבה יותר חזקה. אני חושב שצריך גם מדיניות של התחדשות, אבל גם מדיניות של שימור הרבה יותר חזקה. ויש כאן תוכנית שימור, אבל אני לא יודע כמה שיניים יש לה, כמה היא באמת יכולה לשמר את המרקמיות הזאת. יכולתי להציע כל מיני הצעות תכנוניות, מה כן אפשר היה לעשות, אבל זה לא המקום לעשות את זה. זאת תוכנית שימור בכלל? יכול להיות, אני חושב שלא, אבל 80% זה שימור? בנייה מרקמית של 6 קומות במקומות שיש בו 3-4 קומות, זה לא, כמו שאתה אומר, זה גם לא ישים, זה גם לא ריאלי כלכלי, וזה גם לא משמר, כי לא יקרה כלום, אתה אומר. יהיה פה שימור מרקמי ב100%.
אז זהו, אז אני מקווה שהצלחתי לשאול את השאלות שלי.